So, live from New York. גל, אנחנו בהוד השרון. ערב טוב לך. את הבעיה שלך עם מרגו, עם גל, שהוא באמת מעצבן אותך. שתי חברות טובות, בונות מגדל ביחד, בונות מגדל. אתה רוצה להוציא אותי מהארון? לא תוציא אותי מהארון. משניכם, מי היה יותר מתיש אותי? היא, ברור. גל היה גומר אותך. היא. אתה מבין? הם מזמינים אורחים לאולפן. הלו, אני כאן. ברור. הבאת לי את הסעיף, אתה רואה? ישבו מיטב הכותבים בלילה, עד 2 בלילה, הכתוב לנו פילוטון, הוא הרס את הכל. הסבר עכשיו, אני לא ממשיכה. למה אתה תמיד הורסת לי? מי אתה חושב הרס? את האמת. מי הרס? אני לא אענה לך. אני ממש במתח מיני כמעט. אחרי שאת עושה אהבה, בא לך... אל תשאלי אותי, אני לא נמשיך. בזמן שאני שכבתי, מספיקים את שדפת להם את הרצפות. הופצה שמועה שאני ויואב צפיר בזוגיות. תראה איזה סוטה זה, מתי הייתה הפעם הראשונה שאתה באיזה גיל? הפעם הראשונה שלי, גיל 15. תראה איזה סוטה זה, אני חושבת שלדנה, היא מסתובבת שמה כמו בלון נפוח, חוץ משני הבלונים שיש לה בחזית והם גם לא שלה. כל עגבנייה יש לה שחלות. נשכבתי על הרצפה והתחלתי להוריד מגפיים וגרביים וסוודר. Don't judge me, don't judge me. מה הדבר הכי מוזר שצעקו לך ברחוב? הנה שראל. איזו מסיבה. בית ספר אל-חריזי שולט. רגע, אתה אוהב את המוזיקה שסובלים ממנו? איזה שיתוף פעולה יש כאן באולפן. אז ככה, אני רוצה להראות לכם את הביקיני שלי. אהלן, שלום, מה העניינים? שרן, פסטמה. פסטמה. להוריד. אתה יותר יפה ככה. אז כשתתעוררי מחר יפה, הביטי בראי, ולא אהיה שם לצידך, לא אהיה קרוב, אל תופתעי. רק אהיה סקרן אם את רואה אותך צלול כמו מי שהיית אצלו בתוך הראש, שהיית אצלי